מחלת הסרטן היא מחלה מעוררת חרדה רבה בקרב הציבור ומסיבה טובה. מדובר באחד מגורמי התמותה המשמעותיים ביותר בחברה המערבית. קיימים כ-150 סוגי סרטן שונים. הטיפולים במחלה קשים, מורכבים ויקרים, אבל בדיקות פשוטות יחסית יכולות למנוע את התפרצותה ולטפל בה עוד לפני שהיא הופכת למסכנת חיים. כיצד ניתן למנוע את המחלה? התשובות בסרטון הבא. אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אחד משלושה יפתח סרטן במהלך חייו. זהו הטרוריסט מספר אחד בארץ ובעולם. בשנת 2014 צפויים 12.8 מיליון מקרים חדשים של סרטן, כמעט 8 מיליון ימותו מן המחלה. גם בישראל המספרים מפחידים. כ-28,000 מקרים חדשים צפויים בשנת 2014, 11,000-12,000 ימותו מן המחלה. סך הכל יש לנו 200,000 חולי סרטן במדינת ישראל. אבל יחד עם זאת, ניתן לפתור את הבעיה. צריך להקדים בדיקה למכה. צריך לעסוק בגילוי מוקדם. אנחנו בודקים ומאתרים 11 סוגי גידול סרטן שכיחים שאחראים על תמותה של בערך כ-80%. סרטן בשלבים הראשונים, בן אדם מרגיש מצוין. הוא מרגיש שהוא כרגע ירד מהקלימנג'רו והולך לטפס על האבריסט. אין לו אף תסמין, וזה הזמן להתערב. גבירותיי ורבותיי, ניתן למנוע את מחלת הסרטן. הקדימו בדיקה למכה. תודה.